מה המצב חברים? היום אנחנו מביאים לכם סרטון חדש, סרטון של פספוסים מהתקופה האחרונה, אז אנא ערף, תראו. שלום אנשים! מה קורה אנשים? אנחנו עושים היום דונות לב צ'אלנג'. ואנחנו עושים את אתגר... כן, האתגר הארוך. איך נקרא? אתגר שכנראה לא טוב. שלום, מה קורה אנשים? אתגר... צודק לגמרי. איך אתה מכיר את פאקינג! היום אנחנו עושים דונות לב צ'אלנג'. שלום אנשים, אנחנו טרודוס TV ו... בן... ביי. בן, אני אשפל. איך נבחר שאלות או חובות? יהיה פה שאלות, ואז אנחנו נבחר או חובות או שאלות. מה? מה? אנחנו הולכים לזרוק עליו כמה שיותר, כשאנחנו נצטרך להפיל אותו כמה שיותר. תעשה את התאים. טוב, עכשיו אני לא יכול... אל תעשה. בן, אני הולך. 3 2 די פספוסים. אתגר... כן אנשים, מקווים שנהניתם מהקליפ פספוסים שלנו, שעשינו את זה רק בשבילכם, סתם, בלי ספיישר, רק כדי שאתם תהנו. אנחנו רוצים להגיד לכם תודה על כל התמיכה, וכרגיל, תמשיכו להיות עדינים שאתם. ביי.